הבאה בירושלים הבנויה. קהל נכבד, לעונג לי לפתוח את פעילות גשר של זהב לקראת יום ירושלים ושבת ירושלים בתפוצות, והכל לכבודה של ירושלים בירת הנצח. גשר של זהב בחרה לקחת פעילות כאן במרכז שלווה מתוך הכרת הטוב למפעל חסד זה בלב ירושלים ובהוקרה למעשים החשובים הנעשים כאן. גשר של זהב הינו מפעל חייו של עורך דין יהודה זרצקי, אשר שם לו למטרה לפעול למען מרכזיות העיר ירושלים, בירת ישראל, בקיום העם היהודי, במגוון פעילות בקרב רובדים שונים של העם. וכל זאת מתוך תחושת שליחות אמיתית, וכדבריו, מי שעושה בירושלים, ירושלים נמצאת בליבו. מי שמחובר לירושלים הוא יהודי טוב יותר, שערי ירושלים עם כל הרוחניות הספוגה בה היא לב ליבו הפועם של העם היהודי לדורותיו. שלום וברכה. העיר ירושלים, עיר הקודש, ליבו של העולם היהודי, ליבו של עם ישראל, ובימים הללו כאשר אנחנו מתחילים קצת לחזור לחצרות בית השם, למקדש מעט, בוודאי שראוי לחזור לעמוד ולהתפלל ולהיזכר שוב במתנה הגדולה שבורא עולם נותן לכולנו, עיר הקודש ירושלים, עליה אנחנו מתפללים לראותה במהרה בגדלותה, בתפארתה וביופיה. תהיתי לו לרבי יהודה זריצקי שמעלה את ירושלים על ראש שמחתנו, ומוסיף תפילה שתאמר בכל בתי הכנסת שמתפללים ומייחלים לראות בטוב ירושלים, לראות בשלומה, לראות בשמחתה במהרה בימינו, אמן. ירושלים, ברוך המנחם את ציון, ובונה ירושלים, ברוך המנחם את ציון, ובונה
עיר הקודש והמגדה, למושב אל אור, למושב אל אור. ברכת בניה, שואה לשלומה, לשלומה, מצפים לשובך. מגשרים בין העולמות, זאת סיסמתה של גשר של זהב, המניפה בפעולותיה הרבות בישראל ובתפוצות את דגל האחדות, החיבור, הגשר. הפעילות של גשר של זהב, כולן קנו להם שם בישראל וברחבי העולם היהודי, העצמת החיילים הבודדים המשרתים בירושלים ובעוטף ירושלים. החיבור בין קהלים שונים של עולים חדשים בירושלים עם קהילות המוצא שלהן בתפוצות. שבת ירושלים והתפוצות בסמוך ליום ירושלים ואור מירושלים. אירוע בינלאומי מירושלים בחג החנוכה ועוד ועוד פעולות, כל אלו אינן תרומה ייחודית של גשר של זהב לירושלים בירתנו הנצחית. שמחתי באומרים לי בית אדוני נלך, עומדות היו רגלינו בשערייך ירושלים, ירושלים הבנויה כעיר שחובר עלה יחדה. בהתקרב יום ירושלים, היום הגדול, ידידנו עורך דין זריצקי מפיץ את שבת ירושלים בעולם, והפעם עושה את זה בדרכים של שידורים מפני המצב העולמי, והוא לא נח זה 15 שנה, עובד על הדבר הזה, שמיתנו בריאות וכוח להמשיך להפיץ את אורה של עיר האלוקים, מקדש מלך, עיר מלוכה, בכל העולם, בססון ובשמחה, ונתבשר על הגאולה ועל הישועה שתתגלה בירושלים עיר קודשנו ותפארתנו במהרה בימינו, אמן. שמיים הבוחר בציון ובירושלים, אשר היווה את עיר הקודש והמקדש למושב לו. ברך את בניה שואלי שלומם, צפים לשובך אליה ברחמים, הגן עליה בעברת חסדך, ופרוס עליה סוכת שלומך, לקיים בה מקרא שכתוב. ובנעותה במהרה בימינו,
העולם וכיסא דוד עבדך במהרה לתוכה תחיבים ברוך המנחם ציון ובונה ירושלים בניין עולם וכיסא דוד עבדך ממרה לתוכה תאחים ברוך המנחם ציון ובונה ירושלים אמן כן יהי רצון יש רק עיר אחת אשר לוח השנה העברי כולל חג הנושא את שמה בירת ישראל ירושלים. עיר אחת היא יחידה ומיוחדת במינה. עיר אשר אליה נושאים עיניים, אליה מתגעגעים, ממנה שואבים כוחות. עיר אשר בין שכונותיה, רחובותיה ובתיה חבויה בעצם תמצית סיפורנו כעם וכמדינה. יום שחרור ירושלים הוא חג אמיתי בעבור אוהביה של העיר בישראל ומעבר לים. היום בו אוחדה לה העיר יחדיו, בו הפכה בירת הנצח של העם היהודי מעיר אשר בליבה חומה לעיר גדולה אחת אשר מאז ממשיכה לגדול, להתפתח ולסגסג. נפלה בחלקי הזכות להוביל את תנופת העשייה הפוקדת העיר בכל התחומים. זוהי מהפכה של ממש בה ירושלים משנה את פניה. בסיומה תהיה ירושלים לא רק העיר הגדולה בישראל אלא גם הטובה בישראל. עיר של חדשנות, של יזמות, של תשתיות מתקדמות, של חינוך במיטבו, עיר המצטיינת בשירות לתושביה. צלול קיים וריח אורני נישא ברוח הארבעים עם כל פעמונים ובתרדמת אילן ואבן שבויה בחלומה העיר אשר בדד יושבת ובליבה חומה ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור הלא לך ושל נחושת ושל אור הלא לכל שירייך אני כינור איך יפשו אורות המים כיכר השוק ואין פוקד את הרמות בעיר העתיקה ובמערות אשר בסמלה מייללות רוחות
Congratulate my friend Yehuda Zaretsky and of course this wonderful enterprise which connects Jerusalem to the entire Jewish world all over the globe. We are blessed because in our times Jerusalem is united under Israel's sovereignty. Jerusalem is the pulsating heart of the Jewish people. We daven and pray three times a day, V'Yerushalayim Ircha Berachamim Tashuv. Thou shalt return to Jerusalem, your city, with mercy. And in fact, mercy is the word. Compassion, love of the other, and the ability to engulf and include all religions, all beliefs, all streams, and all groups of people in this wonderful, unique city of ours in Yerushalayim. We are so proud that we have so many absorption centers in Yerushalayim with Olim from 45 countries. We're so proud of the fact that Jerusalem is the heart of the nation and should radiate its beauty and its strength all throughout the Jewish world. And we're very proud that Jews all over the world love Jerusalem and dream of coming back soon once the coronavirus will be over. Ba'atzlacha to all of you, and as we always say, בשנה הבאה בירושלים הבנויה. אמן. אם אשכחך ירושלים תשכח, תשכח, תשכח ימיני. אם אשכח ירושלים תשכח, תשכח, תשכח ימיני. תדבק לשוני לחיקי.
ישכח, ישכח ימיני. אם אשכחך ירושלים, תשכח, תשכח, תשכח ימיני. תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרך, אם לא עלה ירושלים. תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים, על ראש שמחתי. תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים. בשנה זו, בה אנו נמצאים כידוע בתקופה מיוחדת וקצת מוזרה של עידן מגפת הקורונה, בחרה גשר של זהב לקיים אירוע זה על פי המגבלות של משרד הבריאות ומדינת ישראל בלי קהל ובמרחק המתבקש. אולם היא הנותנת לנוכח המגבלות וההתפתחות הדיגיטלית. מועבר אירוע זה לקהלים רבים ברשתות החברתיות ובאתרים השונים, ותפוצתו תהיה רבה ונרחבת בכל פינה בעולם. It is a pleasure to salute Yehuda Zaretsky and Gesher Shel Zahav for reminding us once again of the importance of Yerushalayim, of Yom Yerushalayim, to celebrate even in these sad days. While we are all focused on COVID-19 and its impact on our communities and communities around the world, we have to be reminded of what is of lasting importance, that Yerushalayim, Ir Shechurba Lo Yachtov, at a time when people are divided, we know that we all focus on Yerushalayim, that we can celebrate Jerusalem, Yerushalayim Ircha Berachamim Tashuv, that we go back not in boxes, but we come in joy and celebration, that we remember the centrality of Yerushalayim for us and for future generations. And we must work for it. We can never take it for granted. And I thank Gesher Shel Zahav for reminding us of our obligations. Thank you. Oh, oh, oh.
ללכת בין שלכת לבין פריחה. שם יש חיים שמחכים שרק תחיה אותם. שבת ירושלים והתפוצות הינה יוזמה של גשר של זהב לדורות, ובמסגרתה אומרים את התפילה לשלום ירושלים. בעמל רב יזמה גשר של זהב החלטה ממלכתית בנידון במועצת הרבנות הראשית, והשנה גשר של זהב הלחינה לחנים מיוחדים בנוסח ספרד ירושלים מפי הזמר אמיר בן עיון, וכן לחן אשכנזי שאותו הלחין יעקב כץ כצלה, עובד על ידי מאסטרו איתן סובול, ומושר על ידי החזן והזמר משה זרצקי בליווי מקהלת ידידים. לחנים אלו מופצים על ידי גשר של זהב בקרב קהלים רבים, ועומדים להיות בפנתיאון הלאומי של כולנו לדורות. מעל פסגת הרצופים אשתחווה לך פעמיים, מעל פסגת הרצופים שלום לך ירושלים. אלפי דורות חלמתי לראות, לזכות באור פניי. ירושלים, ירושלים, האירי פנייך לבנך. ירושלים, ירושלים.
ביום זה, בכל חלקי העם הנפלא שלנו, חוגג את שחרורה של ירושלים בירתנו. העיר אליה נושאים עיניים מכל העולם ומתפעלים מקצב התפתחותה. אני רוצה לאחל בשמי ובשם הנהלת קבוצת מכבי יום ירושלים שמח. מיזם בינלאומי זה של גשר של זהב, בראשות ידידנו היקר, חבר מועצת מכבי, עורך דין יהודה זרצקי, ומפעל ממלכתי וחשוב מעין כמוהו, המהווה חיבור וגישור בין רבדי העם בישראל ואף בתפוצות. הפקה מוזיקלית זו, לתפילה לשלום ירושלים, תמשיך להתנגן עוד דורות, תפאר את בירתנו ותשמש כחיבור נפלא וכגשר של זהב. את הפעילות של גשר של זהב מלווים יקירי ירושלים. אנשים יקרים אלה, אשר עשו ועושים רבות בהתנדבות מלאה למען ירושלים, נבחרו על ידי גשר של זהב, כמי שמטפחים את פעילות גשר של זהב, הם שמסייעים ביוזמות רבות ותומכים בכל המארג האנושי. תחושת השליחות והאהבה לירושלים היא הגורם המחבר בין גשר של זהב לאנשים יקרים אלה, יקירי ירושלים. אני מתכבד להזמין את יקיר ירושלים, מר דוד בנאה. אחים יקרים, כיליד ירושלים, יקיר ירושלים, ויושב ראש הארגון העולמי של בתי כנסת, אני שולח מכאן ברכת אחים נאמנה לרגל יום איחוד ירושלים. ירושלים המאחדת והמלכדת את כל אדם שגר בה וזה שמתפלל ומשתוקק אליה, לכולם יש חלק בה. ככתוב בתהילים, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. הארגון העולמי שלנו, כשאנחנו רואים את ירושלים כמרכז העולם, מרכז הפעילות שלנו בעולם עם קהילות יהודיות, אנחנו עובדים למענה, וכרגע בימים הללו אנחנו מחזקים אותה על ידי, יחד עם הסוכנות היהודית וארגונים נוספים, בתוכניות מיוחדות לחיזוק והידוק הקשר בין עם ישראל והקהילות היהודיות וירושלים הבירה. ואנחנו, התוכנית כיום התחופה ביותר, תוכנית של חוזק וחיזוק וחוסן לקהילות יהודיות בעולם, בדוגמה של הצחי, אותם צוותי חירום הפועלים ביישובים ביהודה ושומרון, אנחנו מפעילים כרגע תרגילים נוספים ואימונים נוספים בקהילות יהודיות לחזק את הקהילות מבחינה פסיכולוגית, מבחינה ביטחונית בכל העולם היהודי, ולחזק אותם ולקרב אותם לעם ישראל. כולנו יחד עם כוחה של ירושלים, עם דיבה הפועם של ירושלים, נפעל בקהילות היהודיות לחזק את הקשר ונקיים את הפסוק ותחזן עינינו בשובך לציון ברחמים. יישר כוח לפועלים ולקשר של זהב בראשותו של יהודה זרצקי, שעושים את העבודה הנפלאה הזו כבר מדי שנה בשנה. נמשיך לעבוד יחד, חזקו ואימצו. תודה. אני מתכבד להזמין את יקירת ירושלים, הגברת סימה זיני. האהבה שלי לירושלים מתחדדת בכל שנה ושנה ומתחדשת. כיוון שאני באה מבית ציוני לאהבת הארץ ולירושלים, הוריי היו פעילים ציוניים במרוקו ועסקו במשלוח חלוצים לארץ. אבי היה אסיר ציון ולבסוף המשפחה גורשה ממרוקו. בספטמבר 48 הגענו לארץ יחד עם ניצולי שואה מאירופה. מסעת נפש הוריי הייתה לירושלים, ובאמצע מלחמת השחרור הגענו לירושלים דרך כביש בורמה. גדלתי בירושלים, התחנכתי בה ואני אוהבת אותה. עסקתי בחינוך, ניהול בתי ספר והדרכת מורים לחינוך מיוחד.
מזה 35 שנה אני מנכ"לית עזרה לקשיש המפעילה את בית פרנקפורטר, המרכז לזקני ירושלים, מרכז גדול, מרכז רב תחומי ורב שירותי. לפני כ-11 שנה הקמתי את מועצת הגמלאים בעיריית ירושלים למען האוכלוסייה המורכבת בירושלים, ועל מנת לאחד את כל הארגונים העוסקים בזקנה ובגמלאים בעיר. הקמתי ועדות במועצה כגון ועדה לאירועים, ועדה לניצולי שואה ועוד. בגלל האהבה לירושלים אני מאוד קשורה ואוהבת את הפעילות של עורך דין יהודה זריצקי, גשר של זהב, אשר דואג לחיילים הבודדים, למשפחות נפגעי טרור ועוד. והמאמצים שמרכז זריצקי ועושה על מנת לחזק את הגשר בין יהודי התפוצות לעיר בירתנו ירושלים, אשר תמיד אנו מתפללים לשלומה ולשלום ארץ ישראל. אני רוצה להודות בהזדמנות זאת ליהודה זריצקי, אשר עושה באמת רבות, ואני חושבת שזאת אחת הפעולות המבורכות בעיר הזאת. זה לא לחינם, זה נקרא גשר של זהב. כמו שאני עושה את הגשר בין הדורות, בין הילדים והתלמידים לקשישים, לכן אני גם כל גוף אשר מגשר בין גופים, אני שמחה להיות איתו. תודה רבה לך יהודה על כל מה שאתה עושה למען העיר הזאת. תודה רבה לכולם. ובנה אותה
שמעתי שאתה חוזר את כל הדרך, ראיתי מלאכים עורכים שולחן לבן המלך, גם ראיתי סולם געגועים יורדים ועונים, שמעתי רוחות שמלטפות את העלים, ראיתי אותך זה לא חזיון תעתועים. שמעתי שהים הכריז על יום שמח, ראיתי את הכוכבים והירח מרקדים, גם הם יודעים בחזרה להתגלגל. שמעתי שהשמש היא בעצם צל, ראיתי מגדל מזדעזע ונופל. תבוא, אנחנו מחכים לך יותר מדי שנים, אנחנו השתגענו, אין לנו יותר פנים, רק הולכים ומתקלים כל הזמן. אז תבוא, כן תבוא, לא נשארו כלים כדי שנוכל אותם לשבור, אנחנו לא יודעים מי פה צלול, מי השיקור שתמיד נופל לבור. מן הסתם, אז תבוא, כן תבוא. שמעתי שאתה ממש עומד בשער, ושכל זה תמיד יוכל לגור ביער, ושמעתי שגם הלב הזה יותר לא ימות, דמיון יחתום הסכם שגם עם מציאות, כל הצלילים יהיו לשיר אחד פשוט. חכים לך יותר מדי שנים, אנחנו השתגענו, אין לנו יותר פנים, רק הולכים ומתקלים כל הזמן. רק תבוא, אם תבוא, לא נשארו כלים כדי שנוכל אותם לשבור, אנחנו לא יודעים מי פה צלול, מי השיקור שתמיד נופל לבור. מן הסתם, אז תבוא,